שלום לצופים, שמי אייל כהן, ואני עוסק בריפוי טבעי ובחקר, בעיקרון בחקר החיים, מנקודת מבט שונה ממה שמקובל. ובסרטון הזה אני הולך לדבר איתכם קצת גם על ריפוי טבעי וגם על הבנה של החיים מנקודת מבט שונה ממה שמקובל. וזה אומר שבעצם אנחנו חלק מתרבות, כולנו חלק מתרבות שמחנכת אותנו לחשוב בדפוסים, לחשוב בצורה מסוימת, ואין לנו בעצם הרבה דרכים לשנות את התבניות שאליהם אנחנו מחונכים. ולדוגמה, אנחנו נדבר על החיים בעצם, כמו שאני תופס אותם, כאנרגיה. אז לא רק החיים שלנו הם אנרגיה, אלא כל הכוכב הזה שאנחנו חיים עליו הוא בעצם אנרגיה, והוא מתקיים הודות למצב אנרגטי מאוד מאוד מוגדר ומאוד מאוד בתחום צר מאוד של אנרגיות שבעצם מתקיים עליו. ברגע שהאנרגיה תשתנה, אז כל הפלנטה הזאת בעצם תשתנה, והחיים לא יתקיימו כמו שאנחנו מכירים אותם. זאת אומרת שבעצם החיים, לפחות בהגדרה שלי, הם אנרגיה. ולמה אנחנו בעצם לא רואים את זה ולא יודעים את זה? מכיוון שהעין האנושית בעצם מוגבלת לראות תדרים שהם בטווח של בין אולטרה סגול לבין אינפרה אדום, שזה טווח תדרים שבו לא רואים את האנרגיה שהגוף שלנו בעצם מייצר או פולט. זאת אומרת שאם היינו רואים אור אינפרה אדום למשל, אז היינו רואים את עצמנו כאור בעצם. גם בחושך מוחלט היינו רואים את הגוף שלנו כאור, היינו מאירים. ואז היינו בעצם מבינים, רואים הבדל בין אדם לאדם מבחינה אנרגטית, לכל אחד יש אור שונה. ולא רק זה, אלא שאצל כל אדם יש טראומות בגוף בעצם, שכל טראומה באה לידי ביטוי בשינוי בצבע של האור שהגוף שלו מקרין כלפי חוץ. מכיוון שהאנרגיה באותה נקודה שיש בטראומה היא שונה. ולכן זרימת הדם וחילוף החומרים שם הם פחות ממה שבמקומות אחרים שהם בריאים למשל, אז לכן האור שהוא יפלוט באותן נקודות שיש בהן טראומות יהיה אור בצבע אחר. אנחנו בעצם גם מוגבלים לראות אור שהוא בין אינפרה אדום לאולטרה סגול, ואנחנו גם לא כל כך מחפשים, אנחנו לא כל כך יודעים מה לחפש, מכיוון שמלכתחילה בעצם התרבות שלנו מחנכת אותנו להתייחס לחיים כמו אל חומר. זאת אומרת שאני מסתכל על בן אדם, אז מה אני רואה? אני רואה צבע עור, כן? אני רואה גובה, אני רואה, אתם יודעים, מרקם, אני רואה בן אדם כמו שאני רגיל לראות אותו. אני לא רואה את האנרגיה, אני לא רואה בעצם את הישות האנרגטית שמאחורי, או שבעצם מפעילה את הגוף הזה. התפיסה שלי בעצם עוסקת בהתייחסות לחיים כאל אנרגיה, ובהבנה של מחלות בעצם שמתפתחות כתוצאה מהפרה של איזונים של אנרגיה. זאת אומרת, אם אנחנו מבינים שיש בגוף מקיימים בעצם איזונים שונים של אנרגיות, אז אנחנו צריכים להבין גם שכל הפרה של איזון של אנרגיה בעצם מוציאה משיווי משקל, רקמה מסוימת, או איבר מסוים, או מה שלא יהיה, ובעצם יוצרת באותו אזור מחלה, או חוסר יכולת תפקוד, או כאבים, או לא יודע, מתבטא בצורה זו או אחרת. והדרך לרפא את הדברים האלה, מכיוון שהבעיה היא בעצם באנרגיה, אז הדרך הנכונה לרפא את זה היא באמצעות מה שאני מגדיר אותו כתמיכה אנרגטית, ולא באמצעות כימיה. מה שהרפואה עושה בעצם, וסליחה שאני מעביר פה ביקורת, כן? אבל הרפואה בעצם שמתייחסת לגוף כאל חומר, מנסה לתקן אותו כל הזמן באמצעות כימיה, או באמצעים פולשניים, באמצעות ניתוחים, כריתות איברים, השתלות איברים, דברים מהסוג הזה. ואני בדרך שלי בעצם, כשאני מטפל באדם שהוא חולה, אני מטפל בו באמצעות העברה של אנרגיה, או מה שאני מגדיר אותו כתמיכה אנרגטית, שאני בעצם מעביר אליו אנרגיה דרך כפות הידיים, ומעורר את המערכות שלו לחזור לתפקד, לחזור לתפקוד טוב. וברגע שהמערכות חוזרות לתפקוד טוב, בעצם האזור נרגע, היכולת התפקודית חוזרת, הכאב נעלם, בעצם אנחנו חוזרים לקבל אדם בריא. האנרגיה בעצם מתקיימת בהרבה מאוד ממדים. יש את הממד של הגוף כולו, ויש את הממד של הנפש בעצם, שגם היא בעצם, החשיבה שלנו גם כן מתקיימת באנרגיה. זאת אומרת שאהבה זה אנרגיה. שנאה, כן.
כל מה שאנחנו בעצם עושים, וכל מה שאנחנו בעצם, הגוף שלנו מאבד, זה קורה תוך כדי יצור של אנרגיה כזו או אחרת. יש כמובן אנרגיה שלילית ויש אנרגיה חיובית, שזה בעצם תלוי ברמת האנרגיה שמתקיימת כלפי משהו מסוים, או כתוצאה ממשהו מסוים. ובעיקרון, אם אנחנו מבינים את הדברים האלה, יש לנו דרך הרבה יותר קלה והרבה יותר נוחה לטפל בגוף, ולא באמצעות כימיה או באמצעות אשפוזים בכפייה בכל מיני מוסדות וכל מיני כאלה. ואני בעצם את הידע שלי רכשתי לפני 30 שנה, רכשתי זה לא המילה הנכונה, וכתבתי אותו בסדרת ספרים בשם דברים שלא תשמע מהרופא שלך, ועד היום זהו, עד היום הסדרה הזאת עוזרת להרבה אנשים להתרפא מהרבה מאוד בעיות.